בצבא לימדו אותנו שכשאתה באמצע ניווט ואתה לא מוצא את עצמך, אתה היית בדרך, אז אתה צריך ללכת למקום האחרון שידעת איפה אתה. וכשאני חושב על זה, כשאני מסתכל על מדינת ישראל, איפה אנחנו עומדים היום, אז אני יודע שאנחנו צריכים לחזור חזרה למקום שידענו איפה אנחנו. והמקום שידענו איפה אנחנו, זה ערכי היסוד של מדינת ישראל, כפי שקבע אותם דוד בן גוריון. אלה הערכים שעל בסיסם נבנתה מדינת ישראל, אלה הערכים שהם משותפים היום לרוב עם ישראל, וזה לא משנה מצביעי ליכוד, מצביעי עבודה, מצביעים של מפלגות אחרות, כולם שותפים לערכי היסוד האלה. הוא גם לימד אותנו עוד דבר אחד, אמיר, שאפשר וחשוב לגור בנגב. גם את זה הוא לימד אותנו. אז אני רוצה לומר לכם הערב שאמיר פרץ משקף את כל הערכים האלה. מי שהיה שר ביטחון, התעקש, ובזכותו הוקמה כיפת ברזל ששומרת עלינו. ראינו רק שלשום מה המשמעות של כיפת ברזל, תדמיינו לעצמכם, טיל של 200 קילוגרם שנופל. כמי שמאמין בשלום עם שכנינו ומוכן לפשרות הנדרשות מכך, ומי שחלק עצום מהעשייה הציבורית שלו עסקה באדם העובד, בסולידריות ובחמלה. ואפילו אמיר גר בנגב, כמו בן גוריון, אפילו גם את זה הוא עשה. אז אמיר, מעבר לכל הדברים האלה, הוא גם מחויב לשינוי. מחויב לתפיסה שלא יושבים בממשלה שאין לה דרך. אמיר כמוני ידע לקום, להתפטר ולעזוב כיסא של שר בממשלה, כשהבין שלממשלה הזאת אין דרך והיא לא הולכת לשום מקום, כשהבין שלא מדברים באמת על הסכמי שלום, שזה הכל כאילו, קם ועזב. ואמיר יודע גם שאי אפשר להזדעזע ולצקצק מהדרך של נתניהו, מחוסר העקבות, ממה שאנחנו רואים שהוא עושה לדמוקרטיה, ואחרי כל זה להכשיר ממשלה בראשותו. תחליטו, או שאתם מזדעזעים, או שאתם יושבים בממשלה בראשותו, זה לא הולך ביחד. ובעניין הזה אני חושב שיש לנו שותפות של 100%, לא של 99.9, אלא של 100%.